ברוכים הבאים לסטודנט מסביב לעולם. השעה עכשיו עוד 3:04. לי קוראים רחלי כהן. ואני נופר אברהם, ופה איתנו דורית שפר הטכנאית, וצביקה בייצ'ק המפיקה. רחלי, ספרי לקהל שלנו על מה אנחנו נדבר היום. אנחנו ניתן לכם, הסטודנטים, טיפים לטיולים בזמן חופשות הסמסטר. אז נתחיל קצת בחול. איזה יעד תמליצי הסטודנטים? האמת היא, זה יפתיע אותך ממש. שמעתי על ורשה כיעד מאוד זול ופופולרי. קונוטציה שואתית משהו, לא? האמת היא שכן, אבל לנו הישראלים זה בהחלט עושה קונוטציה לא טובה. אבל על ורשה יעד קרוב וזול, ויש עליה הרבה המלצות באתרים השונים. כמו מה למשל? למרות הקור, מחירי השופינג שם מאוד נמוכים, זה עיר אירופאית, וכמו ברוב אירופה זה המון עתיקות, המון סמטאות ציוריות, מבנים מסקרנים שעומדים מאות שנים, נקודות חן בכל פינת רחוב. איזה מקום היסטורי יש בטח שמומלץ בשביל העם היהודי שלנו ככה, מוזיאון או משהו? קראתי על מוזיאון לתולדות יהודי פולין, שמספר על ההיסטוריה של היהדות שם. אוקיי. אז ורשה זה עיר, חנויות, מוזיאונים וכאלה. אני אוהבת לראות ירוק בעיניים. ואם מישהו מהמאזינים שלנו רוצה לראות ירוק בחול, אז אני ממליצה לנסוע לסלובקיה. וואלה, מה מיוחד בה? מעבר לזה שהיא מדינה זולה, אני רוצה לצטט את אתר למטייל. סלובקיה מתעדרת בערים גבוהים. ברחבי המדינה היפה ישנה גם 30 עמקים מוריקים, אגמים ציורים ונערות אין קץ. אם יש גן עדן, כנראה שהוא שוכן בסלובקיה. וואו, זה נשמע ממש מדהים. יש שם גם מסלולים, וזה בדיוק תקופת הסקי. זה מין גיאורגיה חדשה כזה? לפי התמונות היא הרבה יותר יפה. יפה. אז אנחנו מפנות אתכם, המאזינים, לעשות גוגל לתמונות של סלובקיה ולספר לנו מה דעתכם. ואם כבר השווינו את סלובקיה לגן עדן, נשמע את פרדה של כל פליי. Expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. רחל, אני נדפקת על מועדי בית. יום מסכנה. בכל זאת העדפנו לשבת בשמש ובמקום להיכנס לשיעורים של יואל, ונשאר לי רק איזה 3 ימים לטייל. 3 ימים, בואי נראה. בתור הצפונית שבינינו, הצפון הוא באמת מקום מדהים. את יכולה לבנות לך טיול של 3 ימים בצפון. אוקיי, ומה אני יכולה לעשות בו? כדי שבאמת לא נוציא הרבה כסף, תקחי צימר מוזל, ואת יכולה לעשות קייקים, ובתכלס קייקים בחורף זה הרבה יותר מענה. וואלה, באמת הרבה יותר טוב. הייתי פעם בחורף, והירדן מוצף במים, והרבה יותר כיף לעשות שם קייקים. וואי, ממש ככה, כן. אני, האמת, הרבה יותר אוהבת את הגולן, מאשר כל הגליל. הגולן מדהים, הוא הכל ירוק, זה אפילו תקופה שעוד יש שלג בחרמון. כן, באמת הכל, וכיף את היה שם. אבל זה כל החבר'ה שאוהבים את הצפון. אני עשיתי שירות בדרום, ולכל אלה שרוצים קצת לטייל בדרום, אני אמליץ על צפון הנגב. וואלה. שכל עוטף עזה, אשקלון וכל המקומות האלה, יש שם המון המון מה לעשות. באמת, כמו מה למשל? יש מצפור על שם אסף סיבוני. אסף סיבוני, סליחה על הבורות. זה חייל שנהרג באסון המסוקים, מעל שער יישוב. המצפור הזה נמצא ליד נירם, שזה ממש כאילו קילומטר שניים מעזה. ויש שם מבנה גדול של פעמוני רוח שעושה מנגינה מטורפת כשיש רוח, והוא צופה על עזה ועל כל האשקלון. וזה ממש ממש חייב ביקור. וואי, וואו, מגניב. מה עוד? אפשר להזכיר לינה באחד הקיבוצים שם באזור, וללכת לטייל לשם פריחות מדהימות של כל האזור. מדהים. נכון, יש גם את דרום פסטיבל... דרום אדום. כן, דרום אדום. יש שם מלא קלניות ונוריות והכל. כן, זה מדהים ממש. אז נשמע עכשיו את השיר של סטטיק ובן אל תבורי. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אותו ועל בגד יד. נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. אז שמענו את בנאל וסטטיק, ונעבור לטיפ השלישי. איזה דברים אסור לנו לשכוח, רחלי? וואו, דבר ראשון, חברים, מתן נייד. וואי, אסור, וואי. פשוט אסור. בכל זאת אורה, וואי. בדיוק. עוד משהו שממש אסור לשכוח זה צילום המסמכים. הרבה אנשים שמעתי שגנבו להם את הדברים ונתקעו בחול ובלגן. יום מסכנים. שמעתי על איזה מישהי שנתקעה בצ'ילה לחודש, וזה בכלל לא מדינה זולה,
ממש יואו, מסכנה. אל תשכחו את הדרכון, בגדים חמים, בכל זאת, מרץ, פברואר, אתם יודעים, אירופה אחרי הכל. אירופה ממש קר, גם הטיולים בצפון, בארץ. כן. מה עוד? נעליים נוחות. חברים, אני באתי לטיול אחד בבודפשט, באתי עם נעליים יפות, אבל לא נוחות, וכאבו לי הרגליים בצורה מטורפת. ממש כאבו לי. כן, אנחנו באים הרבה, את יודעת, לטייל, להצטלם תמונות ו... בדיוק. ואנחנו שוכחים שאנחנו רוצים לבוא ולטייל בעיר ולראות את העיר, ואנחנו הולכים הרבה. צריך הרבה נעליים נוחות. אז זה הדבר הכי חשוב לדעתי. וחייב גם משהו נוח, כאילו. נכון. ללבוש, נוח. ויש לי עוד משהו, אוזניות. וואי, אוזניות, אבל מתי תשמעי? בטיסה, עם המתן היד שכמובן... כן, עם המתן היד שצריך לזכור להביא. זכור לקחת. יש לי שיר, לעוד זה שיש לי מועדי בית, את השיר פה זה לא אירופה, של אריסה ומרגלית צנני. שיל נמאס מתל אביב, צפור בהילטון עשת עד לפריז. חזרת הביתה עם ריח של שנל, לבן יהודה לא להתבלבל. מה הבאנו מכל הטיפים היום, נופר? שאנחנו סטודנטים מסכנים ללא כסף. ממש. ושצריך לעבוד כדי לחסוך כסף לקראת החופשה המטורפת שלנו. אז שבוע הבא נדבר על כיצד מחזירים את הכסף שאיבדנו בטיול הזה. וואי, ממש. והתוכנית שאחרינו תהיה כדורגל נשים, שקצת פמיניסטי. קצת. בואו נמשיך לשמוע את השיר. אמריקאים עם כבוד של ערבים, לא יעזור לך שתמשיכי לקלל, את מכורה לישראל. רדיו קול אחר.